היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז אני בסתם רקע לבן ניסיתי למצוא משהו בבית כי טל לומד בחדר, הוא בתקופת מבחנים ואני לא רוצה להפריע לו. אז הלכתי לחדר ליד ואתמול בערב העליתי סטורי, למי שלא עוקב אחריי עדיין זה הזמן, עם לשאול שאלה, והחלטתי שבאמת הרבה זמן לא העליתי סרטון, וככה כשאני חוזרת מנסה לחזור בפעילות אז אני אעשה סרטון שאלות תשובות, גם כי השאלה שהכי נשאלת שגם קיבלתי לפרטי זה לאן נעלמתי ואם הכל בסדר. אז אני חושבת שאני באמת אתחיל מהשאלה הזאת, לאן נעלמת לאחרונה, למה נעלמת, מחכה לסרטונים, תמונות, תוכן, איפה נעלמת, לאן נעלמת מהיוטיוב. אז אין סיבה כאילו שנעלמתי, קצת לקחתי פסק מהיוטיוב, גם באינסטגרם מי שעוקב ראה שלא כזה העליתי תמונות בתקופה האחרונה, אבל זה לא כי קרה משהו. לפעמים פשוט אין חשק או מוטיבציה ככה לעלות, לצלם, כאילו לצלם סרטונים צריך גם חשק, ולא היה לי ולא רציתי לצלם בכוח, אז ככה לקחתי פסק זמן ולא היה לי חשק גם לאינסטגרם. כן, העליתי קצת סטורי, אז תעקבו כדי לפחות לראות את הסטוריז. אז ככה אני בסדר, לא קרה כלום, פשוט הפסקה מהרשתות ואני אנסה לחזור לאט לאט. ככה יש לכם רעיונות לסרטונים שבא לכם לראות אז גם תגידו לי, זה ייתן לי קצת חשק להמשיך לצלם. אם אני, כשאני יודעת שיש משהו שאתן אוהבות, אני מצטערת אם יש רעש מבחוץ, אין לי מה לעשות עם זה כרגע, אין לי מקום אחר לצלם בו ואני ממש רוצה לצלם את הסרטון הזה. השאלה הבאה שנשאלה הכי הרבה זה מאיפה הסמלה, מאיפה הסמלה שהעליתי בשתי הפוסטים האחרונים, וגם זו הסמלה ששמתי בסטורי, אז אני מעלה לכם פה בצד את התמונה. הסמלה מהדיקה, אני אחפש קישור עם צד שינויים, היה פה קשירות אז כבר אין, ופה קיבוצים כאלה במקום שזה יהיה חלק, זה קצת שינוי אצל התופרת. אז כעיקרון היא מהדיקה, נראה לי יש אותה לכל העולם ואשתו, באמת, אני לא יודעת, נראה לי שהיא אזלה מהמלאי, אבל אני אבדוק ואני אגיד לכם. מה בושם האהוב עלייך? אז האמת שלאחרונה אני מאוד אוהבת את הדיור הפור פויזון, זה באמת הפייבוריט שלי, יש לו ריח ממש ממש מיוחד, והאמת שאין אותו גם בכל החנויות, די קשה להשיג אותו והוא עומד להיגמר לי. אז אני צריכה להתחיל לחפש, זה הפייבוריט. פעם מאוד אהבתי את השנל מדמזל, הוא נהיה סופר חרוש, יש אותו באמת לכל בחורה שנייה בארץ, והריח לא מחזיק עליי כמו פעם. אולי הם שינו משהו בפורמולה, בבשמים, אבל פעם היה מחזיק עליי טוב, ובמקבוק הנוכחי הוא לא מחזיק עליי כזה טוב, אז אני די מאוכזבת. את מתכוונת ללכת ללמוד, אז כן, כמו שעשיתי לזה פעם סרטון על הלימודים שדיברתי ונרשמתי בשעה טובה, אני מתחילה בעוד חודש ללמוד במכללת עמק ישראל תקשורת, מה שרציתי. אז שיהיה לי בהצלחה, ובהצלחה לכל מי שמתחיל ללמוד עוד חודש או ממשיך ללמוד, אני ממש מתרגשת. מה אקססוריז האהוב עלייך? אז האמת שאקססוריז האהוב עליי זה תיקים, אני חושבת. לדעתי זה משדרג את כל הלוק. נו, אם אני שמה משהו מאוד פשוט, סמלה פשוטה, אם אני שמה תיק מגניב, אז הוא משדרג את כל ההופעה, אם הוא בצבע מגניב או משהו כזה. אני בעד צבעים שונים, כל מיני כאילו מיוחדים בתיקים. מה עשית בצבא? בצבא הייתי תצפיתנית, נראה לי שדיברתי על זה בשאלון שאלות תשובות, בסרטון שאלות תשובות הקודם שעשיתי, נראה לי שרחבתי על זה, אז הייתי תצפיתנית בגבול מצרים. איך את מעצבת את התמונות שלך? אז גם על זה יש סרטון ממש מפורט,
יש מטוס, אני מקווה שאתם לא שומעות את זה. יש סרטון ממש מפורט שבאמת השקעתי בו ממש, אז אני אשאיר לכם לינק למטה, ותראו, אני מסבירה שם על כל האפליקציות שאני משתמשת בהן לעיצוב תמונות, תיכנסו, תראו, לדעתי זה ממש נחמד, אז תסתכלו. תחזרי לעשות סרטונים כרגיל, אז כן, אני אשתדל לחזור עכשיו לעשות יותר סרטונים, מקווה שיהיה לי זמן עם הלימודים והכל, אבל אני אשתדל, תגידו לי גם כמו שאמרתי, איזה סרטונים בא לכם לראות, באיזה תוכנה את עורכת את הסרטונים ביוטיוב. אני עורכת בסוני וגאס, לא מכירה לי תוכנה אחרת, אבל כאילו אני לא עושה עריכות מסובכות מדי, אז סבבה, תוכנה סבבה, נחמדה. יש לך אחים, ואם כן כמה, אז כן, יש לי אחות גדולה, בת 27, קוראים לה ג'ני, ואח קטן, בן 10, קוראים לו סטיב. זהו, נראה לי שזהו, זה השאלות. כן, זה כל השאלות. אז אני מקווה שעניתי לכן, וככה תעקבו אחריי באינסטגרם כדי להישאר מעודכנים יותר בכל הסטוריז והתמונות שאני מעלה, ואם יש ככה שאלות תשובות, אז שתוכלו להשתתף. וגם בכללי אני באמת משתדלת לענות לכולם בפרטי, למי שכותבת לי, אז זה ממש ממש כיף, ואני תמיד משתדלת לענות, אז אתם יכולים גם לכתוב לי שם. זהו, אני מקווה שככה נהניתן מהסרטון, ושאנחנו נמשיך להיפגש בקרוב. אני ממש אשמח שתירשמו לערוץ, כי אני ממש ככה קרובה מ-2,000 רשומים, חסר לי בערך 50 מנויים, וזה ממש ישמח אותי. ואם תעשו לייק לסרטון, שזה יקדם את הערוץ שלי ביוטיוב, זה ממש יעזור לי. זהו, אני מאחלת לכולם שנה טובה, שנה מוצלחת, שככה נגשים את כל המטרות שלנו ונהנה. וזהו, אני אוהבת אתכם, ושיהיה לנו שבוע מקסים, חג שמח, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!